שחזרתם אלינו לרסלינג ישראל. שבוע שעבר סיימנו את התוכנית בדרמה גדולה כשגיא שקט והאייסמן תקפו במפתיע את ריקסון וקן קרביס ומנעו מהם להתחרות על המקום בטורניר של הפרופסור דניאל שחר, שבעצמו הותקף מאחורי הקלעים באכזריות על ידי העונש. אל תזכיר לי את השם הזה, עדיין יש לי סיוטים בלילה מהבן אדם הזה. העונש! לא! הערב אנחנו נשמע את התגובה של קן קרביס בראיון בלעדי לדני לי זיסר שלנו. ואל תשכח שהסיבה שהוא בכלל עומד כאן היום ויכול לתת לנו תגובה היא בזכות טל ברון שהציל אותו ברגע האחרון. אם זו לא חברות אמת, אני לא יודע מה כן. ועוד בטורניר האליפות שלנו הערב, יובל גולדשמיט, הכוכב הבינלאומי שלנו, ינסה להעפיל לשלב הבא. תקשיב יואב, זה ביזיון שכוכב כמוהו צריך בכלל להתחרות בשלבים המוקדמים. יונתן ברק הבטיח לו הפלה אוטומטית לגמר. יונתן ברק לא זוכר שום דבר כזה, שרון. בסדר, יונתן, הוא לא זוכר שום דבר. וגם, יש לנו קרב מאוד מסקרן, לא במסגרת הטורניר, בין אחיו הצעיר של יובל גולדשמיט, יונתן גולדשמיט המעופף, לבין הנמר הלבן. אני לא הייתי רוצה לעמוד מול הנמר הלבן עם שם כמו יונתן. אם הנמר רוצה לנצח את הקרב הזה, הוא יצטרך להתרכז ביונתן הנכון, כי יונתן הצעיר ממש אינו בדיחה. גבירותיי ורבותיי, רסלינג ישראל, בואו נתחיל. רסלינג ישראל, שוב שלום, ערב טוב, שרון פלטינום פלטי. ערב טוב יואב כהן, שם גנרי. עוד רגע אנחנו הולכים לראות כאן בזירה חתימת חוזה לקרב היסטורי שיערך כאן בעוד שבועיים בין שירה סיני לבין נועה מנור. איך הגענו למצב הזה יואב? בואו ונזכר. השיעור הראשון, שימי לב טוב טוב, אף פעם לא להפנות את הגב ליריב! אוי לא! אני לא מאמין! מה קרה פה עכשיו? זו שירה סיני שהגיעה מאחורי נועה מנור והורידה אותה אל המזרון. אתה עברי בקרב עם התלמידה הוותיקה שלי, שירה סיני. אני לא מאמין, שירה סיני היא תלמידתו של שי חי. לעזאזל לי תחזירי. ואבישג סמבר נכנסת עכשיו אל האולם. נועה מנור, אני אאמן אותה. וואו. גבירותיי ורבותיי, אנחנו כאן ברגע היסטורי של חתימת החוזה לקרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל שיערך עוד שבועיים. בהחלט כבוד. אני רוצה להזמין לזירה את נועה המנוע מנור בליווי המאמנת שלה אבישג סונברג. נועה מנור והמדליסטית האולימפית שלנו אבישג סמברג שבאה לכאן כדי לאמן את נועה להתמודד בקרב פנים אל פנים עם שירה סיני. תקשיב, אני לא יודע מה אבישג סמברג עשתה עד עכשיו עם נועה מנור, אבל אני מזהה הרבה יותר נחישות מנועה מנור, אפילו בהליכה שלה, תראה ביציבות שלה, היא חדורת מטרה. את שירה סיני בליווי המאמן שלה שי חי. שירה סיני, נזכיר, פגעה בנועה מנור לאחור בזמן שהיא הייתה בזירה עם שי חי, בעוד שנועה מנור חושבת ששי חי עומד לאמן אותה. מדהים. תאמין לי, כשאתה נרשם לחוג כדאי מאוד שתסמוך טוב על המדריך. לדוג'ו הזה לא ציפינו ולא פיללנו. שירה סיני ושי חי בזירה. שקט! מאז הפרק האחרון הקהל לא נותן לשי חי לדבר. חברים, הגעתי הביתה, זה הבית שלי! מאז
הפרק האחרון. האינבוקס שלי מלא בשאלות. למה? למה תקפתם את נועה מנור? למה אתה ושירה סיני תקפתם את נועה מנור? למה? גם אנחנו שואלים למה. למה, שי חי? תשובה פשוטה. בשיטה שלי אין מקום לרחמים. בשיטה שלי מי שתוקף ראשון מנצח. שירה סיני הייתה הראשונה להבין שאבישג סמברג לא תיקח אותה לשום מקום, בטח לא לניצחון. היא הייתה הראשונה להבין שמי שמכה ראשון מנצח. ועכשיו, בעזרתי, שירה סיני תהפוך להיות המנהיגה הבלתי מעוררת של רסלינג ישראל, וזאת כל האמת בפרצוף. ואם למישהו יש בעיה עם זה, אז הוא מוזמן לקפוץ. שי חי, התקיפה המכוערת של שירה בשבוע שעבר היא דוגמה מצוינת לאיך ספורטאי לא צריך להתנהג. זו אבישג סמברג, חברים. מדליסטית אולימפית. לבוא ליריב מאחורה זו פחדנות וסימן לחולשה. גברת סמברג היקרה, קודם כל, אני לא ספורטאי, אני אמן לחימה, זה משהו שאת בחיים לא תביני. זה זלזול במדליסטית אולימפית, לא יאמן. והדבר השני, למי קראת חלש? רגע, לעצור! שי חי, מה קורה לכם? אתם המאמנים. אתם צריכים לשמש דוגמה, אנחנו באנו לחתום על חוזה רשמי, לפי הפרוטוקול, לקרב שיתרחש עוד שבועיים בין שירה לנועה. עכשיו, חשוב לציין, נועה ושירה, אני הוספתי לחוזה סעיף שאם אחת מכן תיגע בשנייה עד הקרב, היא תהיה פסולה. זה אומר שאסור לכן לגעת אחת בשנייה, וזה כולל גם את המאמנים שלכם. יפה מאוד, אני אכניס את הסעיף הזה להשכרת דירה שלי. בסדר גמור, אנחנו מוכנים. שירה סיני פה היא מכונת מלחמה משומנת, ואין סיכוי שבשבועיים גברת סמברג תצליח להכין את השבורה הזאת לנצח בקרב. אני לא הייתי קורא כך לאשתו של יונתן ברק. לא להיכנס לעולם שלי, לא לדרוך במתחם שלי, לא לזוז במסדרונות שלי. אבל את לא הקשבת. אז עכשיו את הולכת להיכנס לזירה שלי, וממנה, בייבי, את לא תצאי בחתיכה אחת. סמברג, הייתה לך הזדמנות איתי. איך זה מרגיש לך הפספוס הזה? כואב. אבל לא נורא. במקום זה, את תזכי לראות אותי שוברת את האצבעות של הפרויקט פרח הזה שלקחת לך. שירה סיני מתגרה באבישג סמברג ובנועה מנור בעת החתימה על ההסכם. והיא חותמת. שירה! שאת ואני ניפגש בזירה! לא, אני לא יכולה, פוס, אני לא יכולה לעשות את זה. אבישג, אני לא יודעת מה אנחנו עושות, אנחנו לא יודעת, היא תרצח אותי, אני לא יודעת ללכת מכות, אני לא מלמדת אותך ללכת מכות. נועה מקבלת רגליים קרות. אני מלמדת אותך אומנות לחימה, טקוונדו. ובאומנות לחימה, המנצח זה לא הבריון הכי חזק, זה הספורטאי הכי ממושמע, הכי נחוש, הכי אמיץ. וזו את, נועה.
זאת תמיד היית את. אפילו לחתום אין לה אומץ, על מה מדברת? מזל, תמיד תאפס לך כבר. הנה נועה מנור. אתם יודעים, אני הבנתי עכשיו פתאום. את יודעת מה אני הבנתי? תראי לה מה זה נועה. את כולך דיבורים. תשמע אותה פלטי. ובדיבורים הקהל אוהב את מה שהוא שומע מהמנוע. ובדיבורים אין לך סיכוי מול המנוע. מה שנכון, פלטינום. את יודעת למה? כי אני יותר חכמה ממך, אני יותר שנונה ממך, אני יותר מבדרת ממך, אני יותר סקסית ממך, וזה מה שמציק לך. זה כי את יודעת שאת מה שאת עושה בזירה אני יכולה ללמוד, אבל מה שיש לי אי אפשר ללמד. ולמרות כל הכוח והאגרסיביות והמעילי אור שלך, את לעולם לא תגיעי לקרסוליים היפהפיים שלי, בובה. נועה מנור. בייבי, שותלת את שיר הסיני. אני אשבור לך את הקרסוליים היפהפיים שלך. היא חותמת. נועה מנור חותמת על ההסכם. יש לנו קרב. ושירה עוברת את השולחן ומסתערת על נועה מנור. שירה, שי חי, קח אותה. אני אמרתי לך, אם את נוגעת בנועה את פסולה. שי חי תרגיע אותה. חתמת על חוזה. תתכוננו, תכינו את הדמעות, לוזריות. מי היה מאמין שהיריבה הראשונה של שיר הסיני תהיה דווקא נועה מנור? הנה היא חולפת על פנינו עכשיו עם אבישג סמברג. תקשיב, אני עדיין לא מאמין, אני עדיין לא רואה, אבל איך אבישג סמברג תצליח להכין את נועה תוך שבועיים בלבד להתמודד עם שירה, בטח לא כששי חי מאמן אותה. אבל כל זה יקרה עוד שבועיים. בינתיים קיבלנו פה טעימה קטנה ממה שמצפה לנו. בואו נראה את זה שוב בהילוך חוזר. פה היא חותמת, יש לנו קרב חברים ווואו. הנה שירה הופכת את השולחן ונסה לשבור את הכלים מיד אחרי החתימה על החוזה. כאן שי חי מציל אותה מפסילה. לא יאמן, אבל שניהם יצטרכו לחכות, כי פיליפ חסר הפחד קבע שאף אחת לא יכולה להתקרב לשנייה עד הקרב הגדול הרשמי. בינתיים בואו נמשיך לקרב הבא בטורניר האליפות שלנו בין יובל גולדשמיט לתומר שלום. טוב, ליובל גולדשמיט יש הרבה טענות כלפי יונתן ברק, ובצדק. הוא לגמרי לא מקבל את הכבוד המגיע לו. את הכבוד ברסלינג ישראל רוכשים אך ורק בזירה. בואו נראה אם גולדשמיט הגדול ישיג את הכבוד שלו או יאבד אותו. לתומר שלום. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא הוא קרב טורניר אליפות רסלינג ישראל מטורונטו במשקל 120 קילוגרם. השגריר שלנו בקנדה, תומר שלום. לא להאמין שאחד מהשניים האלה לא ימשיך איתנו לשלב הבא. פשוט לא להאמין. חבל הזמן. והיריב שלו מאסן, גרמניה, במשקל 91 קילוגרם, הסנסציה הישראלית, יובל גולדשמיט. יובל גולדשמיט, אלוף בגרמניה, אלוף בצרפת, מתאבק
באירופה כבר שנים רבות. אבל מולו, איירון דום שלום. הישר מאסן, גרמניה, יובל גולדשמיט, מול איירון דום שלום, תומר שלום, שמייצג אותנו כל כך בכבוד בטורונטו. יהיה לו פה קרב עם כל כך הרבה ותק וניסיון בחול. וואו, הולך להיות פה קרב מטורף. הנה גולדשמיט מסתכל על חגורת האליפות, הוא מפנטז עליה. החגורה הזו מהודרת בזהב, כמו גם המכנסיים הנוצצים של גולדשמיט, שמזנק אל הזירה. תקשיב, וזה רק מתאים, כי אנחנו יודעים עכשיו שגולדשמיט בגרמנית זה צורף זהב. הילד הזה מכוון לאליפויות, מכוון לחגורות זהב, ואם אתה שואל אותי, הוא אמור להיות אלוף רסלינג ישראל. אתה מאמר על יובל גולדשמיט. בין השאר. בין השאר. שמענו הרבה הימורים ממך, פלטינום. אני מפזר את ההשקעות שלי. הקהל מקנית את גולדשמיט ושואל אותו, איפה אח שלך? עזוב אותם, יובל. אח שלו יונתן גולדשמיט נתן פה ביצועים מטריפים בזירה, הדיח את אורי גולד מלהפיל לשלב הבא, וכעת גולדשמיט הגדול מול תומר שלום. יאללה, איזה קרב, יואב. אולי המתמודדים הכי בכירים בתחרות הזו. תומר שלום מחזיק 4 חגורות אליפות בו זמנית. וואו. ממקומות שונים בצפון אמריקה. בוא נראה מה הלוקאפ הזה יביא. תומר שלום הרבה יותר פיזי וכבד ממנו, אך עם זאת, אל תטעה, עם כל המשקל של תומר שלום הוא מהיר וזריז כמו חתולה. הנה גולדשמיט עם התנועה האופיינית לו, מנקה את האבק. ככה זה בגרמניה, חביבי. אנחנו ראינו את שניהם בקרב 3-3 שהעיף לנו את הפוני בפרקים הקודמים, והם תפסו את רוב הזרקורים, ועכשיו אנחנו מקבלים 1-על-1 שלהם. וואו. השופט עוצר אותם. הופה. והנה גולדשמיט מנסה, אבל תומר שלום חומק ממנו. הנה סייד הדלוק. איירון דום שלום בפעולה. סליחה לחבלים. ושולדר בלוק, תומר שלום הוריד את יובל גולדשמיט. גולדשמיט חטף פה רגירת מכה. אתה פעם נכנסת במקרר? אני לא. כשמקרר רץ אליך? אני לא מקנא בו. עשרת המכות של תומר שלום. תומר שלום מכסח את יובל גולדשמיט בפינה. וופ. לא, הוא לא מגיע ל10, לא שזה כזה משנה, יובל דוחף אותו. הנה ה10 של תומר שלום. תומר שלום זכה בחגורת קינג אוף דה נורת של צפון אמריקה. זכה גם בגרנד פרי וגם בגרייט קנדיאן צ'מפיונשיפ. תומר שלום. והוא התאבק ברואו. אני לא חושב שיש מתאבק ישראלי שעשה את הדבר הזה. הראשון בהיסטוריה. תוכנית רואו של WWE כמובן. של המתאבקים הישראלים. מי מגיע יותר? לאן יובל הולך? מגיע יותר מזה? תומר שלום תופס את גולדשמיט ואומר לו הקרב הזה לא נגמר. וואו, איך הוא אימם אותו. קוראים לזה ספגטי לגס, ראית? הוא בקושי הצליח לעמוד. הנה עוד אחת. גולדשמיט נראה כמו בובת מריונטה בידיים של תומר שלום. בינתיים קנדה לוקחת. קנדה נגד גרמניה, אבל שתיהן תוצרת ישראל. נייס. תומר שלום מחזיר את גולדשמיט לזירה. טוב, תיכנס, עזוב אותם, נו. נו באמת, תומר, נו באמת. תומר מתמהמה וגולדשמיט מנצל את זה. ועכשיו אין מה לעשות, השופט יצטרך להתחיל ספירה, אבל גולדשמיט מזנק על תומר שלום מחוץ לזירה. ערב טוב רסלינג ישראל. בואו נראה את המהלך הזה פעם נוספת. מי ביקש לופטהנזה ולא קיבל?
יופי של דייב בין שני החבלים. הגולדשמיטים אוהבים להתעופף, פלטינום. בהחלט, וואו. מה זורם להם בדם? קפיצים? איזה DNA יש למשפחה הזאת. ועוד פעם! הפעם תומר שלום תופס את גולדשמיט באוויר ומפחית אותו על בקסופלקס הזירה. ישר באפרון. במקום הכי פחות סלחני בשטח הזירה. גולדשמיט מתפתל שם מכאבים, אבל מצליח להתאושש בזמן. אחלה דרופקיק ישר לעורף. איזה קרב ענקים, פלטינום. אם אני הייתי השופט שם הייתי בודק אם תומר שלום בסדר ויכול להמשיך. איירון דום שלום, צריך איירון דום לקרקפת. הנה, ועוד ביתה עכשיו לעורף. תומר שלום נראה כמו חיה ענקית פצועה. אתה ראית פעם מקרר נופל פצוע לזירה? כמו שראיתי מקררים רצים אליך עם שולדר בלוק. יואו, איזו מכה של גולדשמיט, הוא נהנה מאוד. הקהל לא מחבב אותו במיוחד, ושוב אני אגיד להם. גולדשמיט מציע לנו להשתיק את הקהל, אבל אנחנו לא יכולים להשתיק את הקהל המטורף הזה כאן בזירה. תומר שלום, שרוע על החבל. יופי יובל, יופי אינגלה, יופי ממלא, תן לו. גולדשמיט מצמיד את הצוואר של תומר שלום אל החבל. נראה שתומר שלום באפיסת כוחות. נראה שתומר שלום הולך להיות תומר שלום ולא להתראות בקצב הזה. אבל אנחנו מכירים את תומר שלום היטב. הוא עדיין יכול להתאושש, אנחנו מאמינים בתומר שלום ובכוחות הבלתי נגמרים שלו, ולכן הוא כאן הצמדה אחת. לא, הנה זה תומר שלום. הוא לא מוותר. איזה אינסטינקט הישרדותי של תומר שלום. גולדשמיט לא מאמין שזה קורה לו, אבל תומר שלום עדיין בקרב. הנה עוד צ'ופ. האם תומר שלום יצליח לעמוד מול יובל גולדשמיט ולהוכיח לו שחגורות האליפות שלו מצפון אמריקה שוות יותר מחגורות האליפות של גולדשמיט בגרמניה ובצרפת. עוד מכה עם יד פתוחה, לא, הוא פספס את אחת משלו, תומר שלום. שליחה לפינה. איזה מתאבק, תומר שלום, פשוט לראות ולא להאמין, איזה כוחות יש לבן אדם הזה. איזה וילדה חיה. איזה ג'ו ברייקר, זה כאב בלסת. כמה ניסיון יש לגולדשמיט, כמה שהוא צעיר ככה הוא מנוסה, מטורף. נותן לו עם הברך לגב, ועכשיו מיד עם סליפר. עם הסליפר האימתני הזה של גולדשמיט. הנה תומר שלום לא מצליח להשתחרר. תומר שלום לא רק שהוא לא נכנע, הוא גם לעולם לא ייכנע. וגולדשמיט לא מרפה מהסליפר. כן, אבל תומר מי יודע בדיוק איפה הוא נמצא, ותראה איזה חוכמה. הוא מלחיץ אותו לפינה. אבל יובל גולדשמיט לא מוותר. עוד סליפר. תומר שלום הוא ממשיך עם מחפש הסליפר. את החבל. בדיוק. נגיעה בחבל, הוא בעצם מאלצת את יובל גולדשמיט לשבור את האחיזה. ותומר שלום מניף את גולדשמיט באוויר ומטיח אותו בפינה. יש לנו כאן התנגשות ראשים. איזה בריינסטורמינג היה לנו עכשיו. תחזור לגרמניה, קוראים ליובל גולדשמיט. שניהם כרגע אוחזים בחבל. איזה קהל כפוי טובה. אתה יודע מה, עם קהל כפוי טובה כזה הוא צריך לחזור לגרמניה, אם הם לא יודעים להעריך אותו. לפני רגע אמרת שהוא צריך לקבל כרטיס חופשי חודשי לגמר. ואז לעבור לגרמניה. אבל גולדשמיט. יש פה חילופי מהלומות, כל אחת עם הימנית שלו. זו יד יש לו לתומר שלום.
לא, הוא חוסם את זה, הופ! יואו! וואו, איזה וויפלש היה לו לראש שלו. הופ, השופט תיזהר מהמלא. יובל לא מצליח לחמוק מהאחיזה הזאת של תומר שלום. זה התרגיל הסיום של תומר שלום שהוא ניסה לעשות לו עכשיו. איזה קרוס פולט! אותו ומצליח 1, 2, כמעט מגיע ל3, אבל גולדשמיט מצליח להשתחרר. וואו. תומר שלום היה בטוח שזה נגמר. הוא צריך את עידוד הקהל, והוא מקבל את זה. תומר שלום הרים את יובל, גולדשמיט מנצל את המצב, מכניס אותו לפינה. עוד אגרוף לפנים. איזו מכה חטף כאן גולדשמיט. 120 קילו האלה. איזה קומבו. של האיירון דום שלום. יצליח להרים את האיירון דום. כן! מרים אותו ומנחית את תומר שלום. זו שופט וספורט. ויש לנו כאן הצמדה ב1, 2, אני לא מאמין. גולדשמיט ינסה פעם נוספת. 1, 2, לא! לא קל לשבור את תומר שלום. אתה פגשת אותו הרי בזירה, אתה יודע כמה קשה להפיל את תומר שלום. ועדיין, מה זה הדבר הזה? יש לו את הנפש של חולוני אצלו בלב. אבל גולדשמיט מכין. הופה, מה הוא הולך לעשות עכשיו? את התרגיל המפורסם שלו. הוא הולך לעשות כנראה את השוטינג סטאר פרס ולגמור את זה אחת ולתמיד. איזה מקצוען. כמו עורב. ומזלים ומפספס את תומר שלום שמתחמק ממנו. שימו לב למופע הפניקה הזה שנגמר בביתה לפרצוף. תומר שלום, קח את זה עכשיו אם אתה רוצה לזכות באליפות, קח את זה. זאת ההזדמנות שלך. קדימה תומר. איזה DDT שאתה לא טוב בזירה. יש לנו כאן 1, 2, כמעט תומר שלום מסיים את הקרב הזה. הקרב הזה לא ייגמר לעולם. שלא ייגמר. מה אכפת לנו? אנחנו נהנים. תן לנו רק עוד מהקרב המטורף הזה בין שני הענקים האלה. וואו, איזה חום פה. אולי המתאבקים הגדולים ביותר שהגיעו לכאן לרסלינג ישראל. הקהל פה בטירוף. מה זה טירוף? וואו. ותומר שלום מניף את יובל גולדשמיט. פוגע בשופט. ומה נהיה השופט? גולדשמיט מצליח להפוך את המצב הזה. תופס תנופה עם החבלים. וואו. מוריד פה ביתה על הפרצוף של תומר שלום. הנה זה בא. והנה תרגיל הסיום של... הנה זה בא, עכשיו הוא לא הולך לפספס את זה. תעשה את זה כבר. ויש לנו 1, 2, 3. לופטנזה איירליינס. שאפו ענק. שאפו. והמנצח הוא יובל גולדשמיט. אמרתי לך יובל גולדשמיט לא צריך את השלבים המוקדמים בטורניר הזה. הוא ליגה בינלאומית. תראה איך הוא פירק את תומר שלום. האיש צריך להיות מוקפץ הישר לגמר כמו שהובטח לו. שרון, אתה יודע שלא ככה הדברים עובדים כאן ברסלינג ישראל. אצלנו יש סדר, וזה בדיוק מה שיונתן ברק ניסה לעשות. בואו נראה שוב את ההילוך החוזר הזה. שוטינג סטאר פרס מהז'ורנל של יובל גולדשמיט, שמוביל לספירה עד 3 וניצחון והפלה לשלב הבא. וואו. אצלנו יש כאן סדר, גולדשמיט לא יכול להפיל לגמר בלי לעבור את כל הדרך. זה בדיוק מה שיונתן ברק ניסה לעשות שבוע שעבר, שהוא סגר את קרב ההזדמנות השנייה בין ריקסון לקן קרביס, אבל גיא שקט והאייסמן שוב זרו פה כאוס
בואו נראה את זה שוב. בואו נראה תזכורת למה שקרה כאן. אנחנו רואים את השופט שם בזירה. לא, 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 לא! אייסמן מכסח שם את ריקסון. גיא שקט מסתובב עם החיוך המלוכלך הזה שלו, ועכשיו הם נכנסים שניהם לזירה. ריקסון בחוץ, אבל קרביס מוכן להתמודד מול שניהם. וקרביס מכסח את אייסמן, ועכשיו גיא שקט חוטף ממנו. אין לו קרביס. אבל בוא נגיד לך משהו, יואב, המספרים לא משקרים, והנה... ואייסמן מטיח את הכיסא בגבו של קרביס. לקרביס יהיה קשה מאוד לעמוד על הרגליים אחרי המכה הזו. תקשיב, תקשיב, תקשיב. תקשיב טוב. אז זה מה שקרה כאן בתוכנית הקודמת. עכשיו, כדי לשמוע את התגובה של קן קרביס לתקיפה הזאת, אנחנו נעבור מיד אל מאחורי הקלעים לדני ליזיסר. כן, קרביס, אנחנו נשמח לתגובתך לגבי מה שגיא שקד ובן רוזין עשו לך. שמי, דני, לפעמים זה מרגיש שהעסק שאני אוהב לא כל כך אוהב אותי חזרה. לא רק אני צריך להבין למה לעזאזל החבר הכי טוב שלי עלה לי בטורניר, עכשיו אני צריך גם להתמודד גם עם גיא שקד וגם עם בן רוזין שתקפו אותי סתם. אבל לא נורא, אני דיברתי עם יונתן. אני הולך למצוא לעצמי שותף ואני הולך להתמודד מול גיא שקד ובן רוזין בקרב זוגות. אני רק הולך למצוא לעצמי שותף ואנחנו הולכים לפרק אותם. טל ברון כאן. היי טל. היי. אני דיברתי עם יונתן. אני איתך בקרב. אז מצפה לנו כאן קרב זוגות מדהים בשבוע הבא כמובן. ועכשיו, בואו נמשיך לקרב הבא שהוא לא חלק מהטורניר. ארתור נגד לני לוי. כן, שניהם הפסידו בקרבות הטורניר שלהם, אבל הפגינו יכולות מרשימות בקרב. חבל שלני לוי הולך להפסיד שוב. אני לא הייתי. אני ארתור, ואני מוכן למכור את סבתא שלי כדי להיות אלוף. אני צרות, בעיות וכאוס מוחלט. תגיד לי, אתה אמיתי? כן. אתה עושה ממני צחוק, לני? אתה תשלם על זה בזירה. שמעת? לני? חתיכת חנון. פעם אחרונה שאתה נוגע לי במייל. חתיכת חנון. טיפש. גבירותיי ורבותיי, במשקל 65 קילוגרם, מירושלים, לני לוי. לני לוי, החנון שלנו כאן ברסלינג ישראל. מתאבק טכני, מתוחכם, לא הכי חזק, לא הכי מהיר, לא הכי כלום, תגיד את זה. מה אחי, מה? אבל תמיד מנסה למצוא את הדרך אל הניצחון, ומנסה לעשות זאת גם בצורה הוגנת. מוכן להסביר לי מה ראינו עכשיו? הוא לובש את המעיל הזה של ארתור? מה זה אמור להיות? הוא מנסה להוציא את ארתור מדעתו, וזו בדיוק האסטרטגיה של לני לוי. הוא מנסה להיכנס לארתור לראש. נו באמת. מה שאני לא מצליח להבין בלני לוי, איך אפשר להילחם בלי משקפיים? והיריב שלו מאשקלון במשקל 95 קילוגרם, הנבל ארתור. ארתור עם המעיל שגנב מגואל הדביל נכנס אל הזירה עם החיוך המלוכלך הזה שלו. הנבל מאשקלון, 95 קילו של כוח ועוצמה. הוא נבל מנוול, הוא חסר רחמים, והוא לובש מעיל פרוותי. אמור לי שאתה מאשקלון, מבלי להגיד שאתה מאשקלון. תראה אותו. מה ארתור מתכנן לקרב הזה? הרבה כאב. לני לוי, אתה אומנם חכם, אבל אין לי מושג
כמה חוכמה יש באקט הזה של להיכנס לפה לזירה מול ארתור. לני משאיר את המשקפיים שלו בפינה אחת, ארתור משאיר את משקפי השמש שלו בפינה אחרת. נו, אתה רואה? כל אחד עם זוג משקפיים משלו. אין לו בפעמון. ואנחנו יוצאים לדרך. לני מקבל את אהבת הקהל ומושיט יד לשלום. זה כזה חמוד מצידו. ארתור משליך על לני את המעיל ומטיח אותו אל הקרקע. הנה המעיל, רצית מעיל, נכון? קיבלת מעיל, לני לוי. לני לוי בסך הכל רצה ללחוץ יד כדי להתחיל את הקרב הזה בצורה הוגנת, ותראה מה הוא מקבל בתמורה. אל תתעסק עם ארתור. וואו, זה הולך להיות כואב לצפייה. אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוף! ארתור, נזכיר, מתאבק רק שנה בלבד, וכבר הגיע לכאן לטורניר רסלינג ישראל. הקרב הזה כאמור אינו חלק מהטורניר. הוא הפסיד בשלב הראשון בטורניר לטל ברון, וזה בדיוק מה שבאתי להגיד. אנחנו ראינו אותו מול טל ברון בקרב מאוד שווה כוחות מבחינת פאונד פר פאונד. עכשיו הוא מקבל מתאבק הרבה יותר קליל ממנו, והוא צריך לעשות ממנו מטעמים מבחינתי. אחד הקרבות הכי, בוא נאמר, לא הוגנים שמצאנו כאן בזירה הזו. לני נתפס על החבלים. הוא עושה את זה מקודם. כמו זבוב בקורי עכביש, והוא משתחרר. אוקיי, תקשיב, אם ללני לוי יש איזשהו סיכוי איכשהו להתמודד עם ארתור פה בקרב הזה, זה אך ורק דרך דברים כאלה. הוא חייב לעקוץ ולברוח, לעקוץ ולברוח. עכשיו זה החלק שהיה לברוח, לני. עכשיו. ארתור חוזר לזירה. לני לא מספיק לברוח. נו באמת. ארתור כועס, ארתור זוהם. אני לא רוצה לראות את ארתור כועס וארתור זוהם. יו, תראו אותו. אין לו שום רחמים על לני לוי הקטנטן לעומתו. אוי ואבוי לי. יש לנו כאן הצמדה באחת, שתיים. לני מצליח להשתחרר. לני חוטף פה מכה אחר מכה, אבל עדיין מוכיח שלא כל כך קל לשבור אותו. ארתור פשוט מתעלל בלני לוי. יכול להיות שאני מרגיש קצת תסכול מצד ארתור. וואו, תראה את זה, ככה עושים באשקלון חביבי, תראה איך הוא מרתק אותו. אוי ואבוי. תראה את הרגל על היד, שהוא לא יברח ממנו. אוף! זה לא האולם מסתובב, זה רק הראש של לני לוי. יש לנו כאן הצמדה בשתיים, וכמעט. עוד פעם לני לוי מצליח להשתחרר, הנה הוא לא מצליח לעמוד על הרגליים. קבל את ארתור, הוא לא יודע מה לעשות. לני לוי רואה כוכבים, וארתור מאבד את זה, הוא לא מבין איך לעזאזל, הוא לא מצליח לגבור על לני לוי. הוא הוציא עליו לא מעט מהארסנל שלו, הוא מתחיל לחשוב מה הוא יכול לעשות, אוקיי. הנה הוא נזכר במשהו. יאללה, תן לנו את זה. טוב, גמור את זה כבר, בחייאת, יש לו הורים לילד הזה. הקהל קורא לו קרואלה, בגלל המעיל המפורסם שהוא אוהב להיכנס איתו אל הזירה. הנה הלחיצת יד שהוא כל כך רצה. רצית לחיצת יד, לני לוי? קיבלת לחיצת יד. הנה לני לוי נעמד על הרגליים וחוטף. לני לוי נח על החבלים. וארתור פושט את הכפפות. הפעם הוא לא רוצה ללחוץ את היד, אני בטוח. הוא עושה לו את הקורונה. מדביק את לני לוי בווירוסים באשקלון. לני לוי פשוט מחוק. לא מגיב, לא נאבק חזרה. הוא פשוט נמצא שם, הוא פשוט נשאר על הגלגל, זה מה שהוא עושה. לני לא מחזיר מלחמה, אבל שוב מצליח להתאפס על החבלים. ומושיט יד. תקשיב, הוא משחק לו בראש. הוא משחק לו בראש, אני לא בטוח שהוא מבין כמה הוא משחק לו בראש. ארתור משתגע מזה.
הוא משתגע מזה שהוא לא מצליח לשבור את רוחו של לני לוי. לני לוי חוטף עוד מכה ועוד מכה ועדיין מושיט לו יד לשלום. ארתור לא יכול להבין את זה. הוא מתחרפן מזה. הנה הוא רוצה לגמור את זה. יאללה, גמור את זה. רגע, לא. לני לוי עובר את ארתור ואחד, שניים. לני לוי גובר כאן על ארתור בניצחון מטורף. והמנצח בקרב הוא לני לוי. אני לא מאמין. לא יאמן מה ראינו כאן עכשיו, שרון. טוב, זו הייתה בהחלט הפתעה. מי חשב שהמוח של לני לוי ינצח את הכוח של ארתור? אני אמרתי לך לא לזלזל בלני לוי, האיש כולו לב ואומץ. בואו נראה את המהלך הזה שוב. בואו נראה את זה שוב. אנחנו רואים את התסכול של ארתור, הוא כבר בזבז את כל הארסנל שלו, הוא לא יודע מה לעשות, מרים אותו, אבל לני לוי הופך לקרוספיקס, וכאן בעצם הספירה. אני לא מאמין למה שאני רואה. לני חטף עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, תסכל את ארתור ובסוף הפך עליו. שרון, מוסרים לי עכשיו שישנה התרחשות מעניינת מאוד מאחורי הקלעים. בואו נעבור במהרה לראות מה קורה שם. לא מבין לך ישראל שאתה חזרת, היה פה בלגן לא נורמלי. אני פה איתך עכשיו. שלום, סוף סוף רואים אתכם, שני הליצנים שחושבים שלהקים ארגון רסלינג זה משחק ילדים. ליצן זה לא אלבום. סתמו את הפה ותקשיבו לי טוב. אוקיי. אני פה מנצח את כל מי שאתם מביאים. זה נכון. זה אח של יונתן גולדשמיט. אתה מה אח שלי? אח של יונתן גולדשמיט, נעים מאוד. הוא מצוין, הוא ממש טוב. טוב? הוא מעולה. אני רומס את כל מי שהבאתם לי עד עכשיו. לי מגיע הקרב אליפות שהובטח לי. הוא אומר שאתה הבטחת לו קרב ישר לאליפות בלי טורניר. אני הייתי בחול בכלל, אולי אתה הבטחת? אני לא הבטחתי לו שום דבר, אתה מכיר אותי, אני לא מתקשר בכלל להבטחות. יש מצב שלך לא זוכר. לא, הייתי זוכר. את אח של יונתן גולדשמיט. טוב, הבנתי, אני אסדר את העניינים. אז תקשיב, אח של יונתן גולדשמיט. המצב הוא כזה, קודם כל, אם אתה אומר שאתה טוב כמו שאתה אומר שאתה טוב, אז אין שום בעיה שתתקדם בטורניר כמו כל מתאבק אחר, כי פה ברסלינג ישראל יש פרוצדורות, יש נהלים, אנחנו לא מפלים בין מתאבקים. אז בהצלחה בשלב הבא בטורניר, ואם יונתן אומר שאתה טוב, אני מאמין לו. בהצלחה. מאוד מקצוענים פה ברסלינג ישראל. עכשיו בוא נלך בוא נלך לראות מקד. אמרתי לך או לא אמרתי לך? אז כמו שראיתם, יובל גולדשמיט עצבני והוא נמצא כפסע מלהוציא את כל התסכול שלו על פיליפ ויונתן. כן, ושוב אנחנו רואים את הנמר הלבן מרחרח באזור של יובל גולדשמיט. יכול להיות שהוא מתכנן שם משהו? יותר כדאי שהנמר הלבן פחות יתעסק ביובל גולדשמיט ויתמקד יותר באחיו הקטן יונתן גולדשמיט, כי ממש עוד מעט הוא עומד להתחרות מולו. מרמת גן מבקש להזכיר שוב ושוב שהוא הרסלינג הישראלי, הנמר הלבן. הנמר הלבן, כמה רעש הוא עשה מתחילת הטורניר הזה, כמה רעש הוא עשה לפני הטורניר הזה, וכמה רעש הוא עושה תוך כדי הטורניר הזה. תקשיב, מה שלו, אני אוהב את הגישה שלו בזמן האחרון. מעניין אותו לכבוש פה את רסלינג ישראל. הגישה שלו אומרת לנצח גם במחיר רמאות, גם במחיר להדיח מתאמנים עדיפים עליו והוגנים ממנו. סליחה, מה זה עדיפים עליו? הוא ניצח, הוא עדיף על כולם. והיריב שלו מקיבוץ שפיים במשקל 88 קילוגרם, העתיד של רסלינג ישראל, יונתן גולדשמיט. הסנסציה משפיים בדרך לזירה. ראינו אותו מתעופף
בקרב שלו מול אורי גולד. ראינו אותו דופק פה ניצחון מטורף על אורי גולד, ועכשיו הוא ייאלץ להתמודד מול הנמר הלבן. יונתן לא צריך את המדרגות, הוא מזנק לזירה ומבריח משם את הנמר הלבן. יש לו הכל, יואב. הנמר הלבן עושה חושבים עם עצמו מה יותר נכון לו, להיות בתוך הזירה או מחוץ לזירה. ובעוד שיונתן הנמר הלבן נכנס לזירה ומתחיל את הקרב לפני שהשופט צלצל בפעמון. ועכשיו הפעמון מצלצל ואנחנו מתחילים. זה לא נמר לבן, זה נמר מלוכלך, שרון. למרות שהוא מלוכלך, הוא עדיין נשאר לבן. בוא תרגל לו על זה. והדור הארוכה של גולדשמיט מגיעה לתחתון של הנמר בכל מקום. תודה לאל שאין לו זנב. הופה, אנחנו ראינו עושה את זה בדיוק לריקסון. יואו, הביתה הזאת, ראינו אותה בקרב הקודם שלו. המהלך המלוכלך הזה של הנמר הלבן שוב מפיל את היריב שלו. הנה, ספרינגבורד הולך להגיע. יואו, תופס אותו באוויר. הכוח של גולדשמיט. אבל הנמר מצליח להפוך עליו. שלא. ריברסל, ועוד ריברסל, ועוד ריברסל. מה הולך כאן? יונתן פשוט מנער מעליו את הנמר הלבן כמו היה חתלתול קטן. ספלש ענק לתוך הפינה. עכשיו שליחה לפינה השנייה. יונתן מזנק! בלי טו בלי, אובר סופלקס. העפיפון. כן, נמר. תצא, תנשום אוויר. מכה שנית. הנמר הלבן שרוע מחוץ לזירה. השופט אומר לו בוא מהר לפני שאני סופר. והנה מתחילה הספירה. שוב מנסה לשכנע את הנמר לעמוד על הרגליים ולהיכנס לזירה כדי שלא לפסול אותו. קח אוויר נמר. הנמר הלבן לוקח אוויר ולא מוכן לחזור לזירה. לא, אין לו ברירה, מתי שהוא יחזור לזירה אם הוא רוצה להפיל לשלב הבא לטורניר. יונתן גולדשמיט יוצא אחריו ורודף אחריו מחוץ לזירה. אוי, יופי. שוב הנמר בורח והנה הספירה תתחיל מחדש. אבל יונתן לא מוותר לו. יונתן תופס את הנמר באוויר. יונתן למד את הנמר, את כל השטיקים שלו. אוי, הוא נכנס לתוך העמוד. יונתן חטף פה מכה רצינית מאוד מהעמוד של הזירה. ושני המתאבקים שרועים כרגע על הקרקע. נראה שיש לנו כאן מכת ראש רצינית מאוד. כן. הנמר הלבן על הרגליים. כך זה נראה, והנמר מתחיל לקחת פה שליטה, כך זה נראה. בינתיים התרסיסים של הנמר עובדים לטובתו. עוד בעיטה לפרצוף של גולדשמיט. כמה ניסיון יש לנמר הלבן, הוא לוקח את הזמן, הוא לוקח אוויר, בום נותן עוד מכה, לוקח עוד אוויר, הוא לא נלחץ גם לא מהספירה של השופט. אוי, אאו! פשוט מגרד את המצח של גולדשמיט. זה עשה לי צמרמורת. על המחסומים של הקהל. ועכשיו הוא חוזר שוב. והוא ממש כאן לידינו. השופט ממשיך לספור, אבל שניהם לא מוותרים. איזה סריטה! ראיתם מה קורה כאן עכשיו? הוא פשוט שורט לו את הגב עם הציפורניים הארוכות שלו, הנמר הלבן. יופי אבא, יופי. אל תיתן לו לקום, עוד בעיטה על הבטן של גולדשמיט. גולדשמיט הקטן חייב להתאושש. הוא מתקשה לעמוד על הרגליים והנמר הלבן עושה בו מה שהוא רוצה. תקשיב, הקהל מאחורי יונתן ב100%, אבל זה בינתיים לא עוזר לו, והנמר הלבן שולט עליו ביד רמה. עוד בעיטה לגב של יונתן. ועכשיו הנמר נכנס פנימה. כן, בשביל לשבור את הספירה הוא כל פעם נכנס ויוצא. הוא נהנה להילחם מחוץ לזירה. מעולה, זה בדיוק מה שהוא צריך לעשות. האם ליונתן גולדשמיט תהיה תגובה? הנה הוא מגיע.
הבעיטות המזלזלות האלה של הנמר הלבן, ראינו את התנועה המזלזלת הזו גם בקרב הקודם שלו. מצד שני, יואב, הייתי מצפה, עם כל החוכמה והניסיון של הנמר הלבן, שלא ישבור את הספירה. כנס לזירה, ותן לשופט לספור עד 10. אני מצפה מהנמר הלבן להילחם כמו בן אדם. אז זה מה שהוא עושה, בשבילך, יואב, ואתה עדיין מקנית אותו. הנמר הלבן חוזר פנימה לזירה. גולדשמיט מנסה לעמוד על הרגליים. האם נראה עוד איזו התעופפות מפורסמת של גולדשמיט? בינתיים יש לנו את הנמר הלבן שמזנק עליו, ושניהם נראה ששניהם נפגעו בדיוק בפגיעה הזו. בוא נראה את זה שוב בהילוך חוזר. חייבים לראות את זה שוב, יואב, שים לב איזו תעופה של הנמר הלבן, פגע בול, ווואו, תשמע, גולדשמיט ניסה לתפוס אותו באוויר אבל לא הצליח, שרון. נכון, אבל תשמע, זה מה שנקרא high risk maneuver, יש פה סיכון גבוה בתרגיל. בוא נראה מה הנמר הלבן עושה עכשיו. זה יונתן גולדשמיט שאנחנו מכירים ואוהבים, הוא חוזר אל הקרב, אבל הוא חייב לעמוד על הרגליים אם הוא רוצה גם לנצח את הקרב הזה. תקשיב, רוב הקרב עד עכשיו היה בחוץ מאשר מבפנים. שני המתאבקים שלנו מחוץ לזירה. לא ראיתי שופט סופר כל כך הרבה בקרב ברסלינג ישראל. הוא מציע ליונתן להיכנס לזירה כדי שלא ייפסל גם הוא. אנחנו כבר ב6, הנה יונתן חוזר אל הזירה. אוקיי, עכשיו זה על הנמר הלבן, האם הוא יגיע לזירה, ספירת 10 או לא? חייב לעמוד על הרגליים. יוס, 8, אני לא מאמין לך. כל האסטרטגיה של הנמר הלבן יכולה להתפוצץ לו בפרצוף. 9 והנמר הלבן נעמד על הרגליים, הוא מיד מזנק פנימה. הקרב ממשיך. משהו בזינוק הזה היה נראה לי קליל יותר מאיך שהוא הציג את עצמו. אני חושב שהוא מתעתע פה ביריבו, הוא מכין לו כאן מלכודת. יונתן גולדשמיט מתנסה לגובה מטורף, מתעופף לגובה מטורף מול הנמר הלבן הקטנטן שמתחנן לעזרה. קדימה חברים. וואו, תקשיב, הנמר הלבן כבר לא יודע מה לעשות. הייתה לו אחלה אסטרטגיה והוא לא קיבל את מה שהוא רצה. יונתן גולדשמיט, אבל הנמר הופך אותו. הופה. ויש לנו 1 ו2 וכמעט. הנמר הלבן מצליח להשתחרר, יונתן לא מבין איך המהלך הזה לא גמר לו את הקרב. נראה לי שבמשפחת גולדשמיט דבר ראשון שעושים כשאתה נולד זה להתאמן על המונסולטים. מה נסגר עם המשפחה הזאת? המשפחה הזאת אוהבת להיות יותר באוויר מאשר על הקרקע. אני לא אתפלא אם שני ההורים היו טיילים באל-על. איזה אורה קראנה של הנמר, אבל הוא מקבל פה בעיטה על הפנים. הולך להיות פה. גולדשמיט רוצה לגמור את הקרב. הנמר מנסה לעבור עליו. ראינו את זה גם מול ריקסון. השניים האלה פשוט לא מוותרים. וואו. גולדשמיט מרים את הנמר. תראה את הכוח שלו. אבל הנמר עובר עליו ויש לנו 1 ו2. לא. יונתן גולדשמיט מצליח להשתחרר. הולך לפינה. הנמר קופץ עליו. משליך את גולדשמיט אל הקרקע. עם בולדוג ישר לתוך הזירה. כמה מכות ראש חטף יונתן גולדשמיט. נראה שהוא צריך ללכת מכאן הישר לסיטי. איך הקרב הזה ייגמר, יואב? הנמר הלבן עומד על הרגליים, מחשב את צעדיו. יונתן גולדשמיט מנסה לצבור כוחות ולהמשיך בקרב. הוא אומר לנמר הלבן בוא, אבל הוא לא עומד על הרגליים. הנה הוא תופס אותו באוויר, מנחית את הנמר הלבן, מרים אותו, נעמד על הרגליים עם הנמר הלבן על הכתף, מחזיק את הנמר כמו תינוק קטן, מניף אותו באוויר.
הנמר הופך על זה. הנמר הופך עליו. לא, זה נכנס. זה תרגיל הסיום שלו. ואחת, שתיים. לא. הוא שם רגל על החבל, הדבר הזה שובר את הספירה, כמו שזה שובר אחיזה. יונתן גולדשמיט שם רגל על החבל, ולכן השופט לא יכל לספור עד 3. נכון מאוד. זה מהלך חכם של יונתן הנמר גולדשמיט. הלבן, היה לו את זה כבר בכיס. אבל איזו התמצאות במיקום של יונתן גולדשמיט, הוא ידע שהוא קרוב ליד הזירה, והוא פשוט שלף את הרגל מהמקום. הנמר דורש מהשופט להכריז על ניצחון, אבל השופט פשוט לא יכול. הוא ספר רק עד 2. וואו, כמה תסכול על הפנים של הנמר. אם הנמר רוצה לנצח, הוא צריך להביא פה ספירה עד 3. או להוציא קנייה. מיצי הביתה, קורא לו הקהל. הוא חושב מה לעשות, הוא כבר לא יודע מה לעשות. הוא נתן לו את כל מה שהוא יודע לעשות. אוי נו. הנמר הלבן. כן. מחפש איזה נשק סודי שהכין מבעוד מועד. הנה נשק סודי. הוא שולף כיסא ממתחת לזירה. אני פשוט לא יכול להאמין שהנמר הלבן שוב ושוב מרמה את דרכו שלב אחר שלב בטורניר הזה. אין ברירה, הם עשו... הנה יונתן ברק. יונתן ברק נכנס אל האולם. הוא רואה את הנמר הלבן מנופף בכיסא וחושב מה לעזאזל הוא יכול לעשות פה עכשיו. יונתן נעמד על הזירה. מה אתה עושה? הנמר הלבן מניף את הכיסא. לא מאמין לך. ויונתן תופס לו את הכיסא באוויר. הוא לא רוצה עוד קרב שיסתיים ככה ברמאות. הנמר הלבן לא מאמין. יונתן ברק תפס לו את הכיסא בידיים ולא נותן לו להביא פה ניצחון ברמאות פעם נוספת. אבל הוא לא מסתובב, תעזוב את יונתן. תראה את יונתן גולדשמיט נעמד עכשיו מאחוריו. גולדשמיט צובר את הכוח שלו מחדש. תעזוב אותו כבר. מניף את הנמר באוויר, מטיח אותו על הקרקע. איזה ג'רמן סופלקס, אלוהים. ועכשיו הוא ירצה להתעופף. לא מאמין לך. כן! יש לנו כאן 1, 2, 3. יונתן גולדשמיט. הוא המנצח הגדול. איזה... והמנצח הוא יונתן גולדשמיט! לא יאומן, יונתן ברק ממש נכנס לפנים של הנמר הלבן וגרם לו להפסד צורם אל מול יונתן גולדשמיט הצעיר. בואו נראה את המהלך הזה שוב בהילוך חוזר. חייבים לראות את זה שוב בהילוך חוזר. אני לא ראיתי מונסולט כל כך יפה. בום! מימיי. וואו. מונסולט ומשכיב את הנמר הלבן ללילה טוב, וכל הדבר הזה קורה אחרי ההתערבות של יונתן ברק. אני מרגיש שהעניינים פה עומדים לפני פיצוץ בין יונתן ברק לנמר הלבן, ושזה לא הולך להיגמר טוב. גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם כאן איתנו הערב. אנחנו נתראה בפרק הבא של רסלינג ישראל. לילה טוב.